אתם צריכים להבין, אנחנו תחת שליטה נאצית. נאצית, אילומינאצית יותר, נכון? אתה לא רוצה לקלוט את זה. אנשים לא מוכנים להקשיב ולשמוע שזה מה שקורה. הם לא מוכנים. תן להם עכשיו לחיות, הם אומרים. לא מעניין אותי שימותו חיילים, שזה, אני אתן לי לנסוע לדובאי, אני אתן לי לטוס עכשיו לשם, לטורקיה, או לכל מיני שטורקים עצמם נותנים להם בעיטה, אומרים להם, אל תבואו. העם הזה השתגע. השתגע מהשינוי DNA של הזריקות, השתגע מהשטיפת מוח, השתגע מהממירים בטלוויזיות, מהמסכים, מההתמכרות לדיגיטציה הזו. העם הזה השתגע. רובו השתגע. הם לא מבינים ולא רואים את גודל הסכנה הנשקפת להם. הם לא נמצאים במציאות האמיתית. אתה אומר להם משהו על הביוב, רוצים להרוג אותך. זה לא יכול להיות. הוא המלך. הוא הורג אתכם, הוא מחסל אתכם, אבל הוא המלך. אנחנו צריכים להבין, לעצמנו לפחות, עם מה אנחנו מתמודדים, איפה אנחנו חיים. אנחנו מתמודדים, איפה אנחנו חיים ומה צריך לעשות. לטבע, לכל בריאה, ובריאה החל מהיתוש, או מהזבוב, או מהדברים הכי קטנים למעלה, יש מנגנון הגנה עצמית שהוא יכול להיות, שהוא רואה סכנה, או שהוא מנסה להילחם, או להימלט. שני הדברים האלה, עובדתית, לא נמצאים בעם הזה, והיא תסתכל 83 שנה אחורה, נשאל, הרי השואה לא התחילה ביום. היא התחילה כמה שנים לפני, ובכמה שנים לפני קרה בדיוק מה שקורה כרגע. בדיוק. חוקקו חוקים לא חוקיים. התחילו להגביל אנשים סגרים. אז קראו לזה יודן, שמודן וכל אלה והטלאי הצהוב. היום אתה באותו מצב בדיוק. אתה נמצא, אנחנו נמצאים באותו מצב בדיוק, אבל מה המצב? זאת אומרת, זה שאתה נרדף ורוצים להשמיד אותך, אולי זה בתת מודע שלך מהדהד. אבל כשאתה לא עושה כלום, דוגמה, הנה בת שבע מפרסמת ואומרת, מה צריך לעשות? קודם כל, להילחם, להילחם בשביל לחיות. לשגיע את המערכת. להראות שיש אנשים פרטיזנים או אנשים שהם רוצים לחיות. והם לא מסכימים, רוצים להציל עם שלם. זאת אומרת, חייב לקום המושיע של הדור הזה. והוא לא יבוא מתוך איזה סופרמן שיטוס לך פה בין הבניינים, יתפוס את הביוב, יתפוס את ביידן, יחנוק את שתיהם, ויגיד לך, גמרתי את הסיפור. זה לא הולך לקרות. כל העניין של העניין הזה של שאנחנו רואים סביבנו, בתוך כל המערכות של שיבוש מחשבות, כמו ששרה כותבת, על שיגעון ממש. אז אני אומר, התחלתי להגיד שאנחנו אומרים, תשמע, בוא לפחות נקים איזשהו, נגיד שלפחות ניסינו להילחם, אלה שיודעים מה קורה. זאת אומרת, וגם בזה, אתה רואה כמה הם נלחמים בך. זאת אומרת, אנשים לא באים ולא, זאת אומרת, יש אנשים, קבוצה קטנה, אנשים שעוזרים ותורמים ורוצים לעזור, ואני מניח שבשעת האמת הם יבואו ויתייצרו, עולים להר ציון, כי תראו, כשעולים להר ציון, ואני אומר עוד פעם, זה המקום שמי שמחפש משיח, מחפש את דוד המלך, מחפש גאולה, מחפש הצלה לעצמו, תהיה חכם. ביום רביעי זה ראש חודש יער, ובכל ראש חודש אנחנו כל עוד אנחנו מסוגלים ויכולים. היה נכון שאנשים היו קמים, עוד שמה, בוא נאחד שורות. בוא, אתה עולה להר ציון, קודם כל, אי אפשר להסביר לך, אם אתה מבין שכל ברכת מזון, אפילו ברכת מזון מצומצמת, שנקראת מאה השלוש, זאת אומרת, אתה מזכיר את הר ציון, תפתחת את תהילים, ציון, הר ציון, ציון, הר ציון, תהילים זה הספר, אתם יודעים, היה בג'ונגל, בימים של שאימו עליהם, של הכתב"מים של האיראנים, אתם יודעים מה חיפשו בג'ונגל? תהילים. כולם חיפשו תהילים.